כן, ועכשיו שמענו את עודד קטש ואיתנו בעמדת השידור. קבלו את אלוף אירופה פיני גרשון, אהלן. ערב טוב. מה שלומך? סגור את הכפתור. תגיד. אני אומר לך, רגע. רגע, אתה מראיין או אני מראיין? קודם כל, אני פה קובע את החוקים, אתה אצלי בבית. קדימה, לך על זה. ראיתי אותך בהתחלה בעל המסך. כן. אתה צריך להיות עם כפתור סגור, זה עולם אותך יותר. סגור, אל תתבייש. עוד אחד לסגור. בטח, ארז. תגיד, בוא, עזוב אותם מהשטויות ומהצחוק. חכה רגע, אני חייב לשאול אותך. למה אתה לא מכניס את החולצה למכנסיים? כי מי שקובע את האופנה זה אתה. ואתה לפני שנה וחצי אמרת לי, ואתה ומוני פנן בשנה שעברה באתם אליי, תכניס את החולצה, אתה מזלזל במכבי, זה דרבי, ומניה. למה אתה הולך עם חולצה בחוץ? כי זאת האופנה. אני טוויגי. תגיד, מי קובע את האופנה? הבנתי, בוא נדבר עכשיו ברצינות. המנהלת קובעת את האופנה, לא? לא המנהלת, קבעו את זה מאמנים שלא מאמנים. הנה. עכשיו, כשאתה בא לחודש מאי-יוני, כן? זה שאני הולך עם שרוול ארוך זה כבר יותר מדי. אבל האופנה, ארז אמר לי שנה שעברה, האופנה חולצה בחוץ. אוקיי, עכשיו אני חייב לשאול אותך, שנייה, אני רוצה לשאול אותך. אף אחד לא שאל אותי, או לא שאלו את המאמנים בכלל, אם ללכת עם חולצה בחוץ או חולצה בפנים. זה אחד. שניים, חוקים, או מבוא לחוקים, קובעים בתחילת העונה. אוקיי. לא באמצע. תגיד, אני זוכר שכשהיית פרשן... למה אתה לא שואל את קאטה שהוא הולך עם טישרט? שאלנו גם את זה. דיברנו גם על זה בשידור. הוא חושב שעולם אותו ללכת עם טישרט. אני עם הגוף שלו הולך גם כן עם טישרט, אני עם הגוף שלי צריך ללכת עם חולצה בחוץ. תגיד, אני זוכר שהיית פרשן, היינו באים לשדר כאן בכלל נוקיה, היית מביא לך ככה באזור המחצית דלי גדול של פופקורן ואוכל בחצי השני כי היית משתעמם. כשאתה מאמן עכשיו משחק כזה, אתה משתעמם? ולי אתה לא נותן לאכול פופקורן באמצע המשחק? הנה. הוא היה מותר לו דברים מסוימים. ארז, מאז שארז בא בערוץ 5, מאז שארז בא לערוץ 5, אז הפסיקו למכור פה. זה מוצא יום העצמאות, וזה חג שמח, וזה כיף. רגע, תגיד, באמת אני שואל אותך עכשיו, כמאמן, אתה משתעמם במשחק הזה? כמו היום. לא, תאר לעצמך שב-25 הפרש אני צעקתי על אחד השחקנים, כי זה הרגיז אותי. מה אתה אומר? כן? היה. היה או לא היה? תגיד. איך פותרים את המצב של הכדורסל הישראלי? רגע, בוא תראה רק מה אתה עושה בזמן משחק. אני מסתכל עליך, לא? אוי ואבוי לי. תגיד לי, יום ראשון אוסישקין אתה במתח? כל משחק אני במתח לפני. אתה מבין, מה הסיפור שלך? אתה אומר, לקחתם אליפות אירופה בקלות. נכון. מה זה בקלות? את הליגה אתם לא לוקחים בהליכה, פיני? אנחנו המשחק הכי קשה שלנו. כן. זה משחק נגד קריית אתא. כל משחק פה קשה. כי אתם נלחמים נגד עצמכם, זה לא היריב. זה בעצם נלחם נגד האפתיה ונגד האדישות. בסדר, אז מה, זה לא קשה? נו באמת. בוא תביא אתה את שרס למשחק היום. נראה אותך. למה שרס נראה שהוא רוצה לשחק ו... אני לא רוצה לספר לך סודות מחדר הלבשה. ספר. אתה לא יודע איך נראה חדר הלבשה לפני המשחק. נו. לא, אתה רוצה הכל לדעת. זה בינינו פה. שרס נראה שנהנה מהמשחק, איזה דנק הוא דפק. בדיוק. אתה מבין, אתה צריך להביא אותו לפני המשחק, שיהנה. איך אנחנו יכולים... תראה, אני רוצה... זה לא סקופ, זה אתם יודעים כנראה. אנחנו גביע אירופה אחרי ברסי, הפסדנו ברעננה. באיזה משחק? נכון. אתה זוכר? ביום שישי. נו, אז תבוא למשחק כזה. אחרי שלקחת אליפות אירופה, מה אתה יודע מה יהיה? יש הבדל אבל בין בית לחוץ, ואם ככה אוסישקין זה היה מוקש ביום ראשון. מה? בוא נראה. 16-14 היה פה בהתחלה, עוד עם כל הסרמוניה שהייתה פה. מה אמרתי? רבע ראשון יהיה לנו רבע ארוך, שאלוהים יעזור לנו. אז הוא עזר קצת, נגמר 8, כמה נגמר? פיני, הישראלים במכבי? מה איתם? לא משחקים מספיק? 30 דקות במשחק הגמר, כל הישראלים. עזוב את הליגה פה, יותם, יניב. פעם הישראלים במכבי היו מאוד דומיננטיים. אם יש משהו שקצת אולי מפריע, זה העובדה הזו שישראלים לא ממש דומיננטיים במכבי השנה. בוא אני, קודם כל, טל בורשטיין. זולת בורשטיין. יש לו שלושה גביעים שהוא היה שותף להם. כן. דומיננטי. משחק על חמישייה במכבי. כמובן. עכשיו תגידו לי, למי מגיע לשחק יותר? אני מעריך, לפני שאתה עונה לי, שיניב יהיה אולי פקטור יותר גדול בשנים הבאות, כי להיכנס למכבי זה לא דבר קל, ויהיה לו את ה-15 דקות, אולי אפילו יותר, שהיה לגור. אוקיי? עכשיו, כל השאר, אתם צריכים להגיד לי למי, כאילו, אם מגיע למישהו שאני לא נותן לו. אבל אני חייב להגיד גם בנושא הזה, עונה שלמה, בדרך כלל ביום ראשון אתה משחק בשביל יום חמישי, וזה בעיה. זאת בעיה באיזושהי, אלא אם כן יש לך ביום חמישי משחק קל, אז אתה יכול להריץ גם ישראלים שלא ישחקו, אבל באיזשהו מקום אנחנו מחכים ל-20 דקות, כמעט כולם משחקים בין 15 ל-25, תלוי בקושי של המשחק. אבל זה בכל אופן, יש לזה השפעה, היכולת של יום ראשון משפיעה על יום חמישי. אז כאילו אנחנו לא יכולים לבוא ולהגיד, אוקיי, יאללה,
שחקן 9-12 שישחקו. מה אתה מוצא? באירופה אין את הפריבילגיה הזאת ביום ראשון לחלק את הדקות כמו קונדוקטור ברכבת, אתה מבין? זה גם נכון, זה נכון מה שהוא אומר. אין את הפריבילגיה הזאת, והליגה אולי יותר קשה. זה נכון, אבל... ליגה יותר קשה הייתה עושה יותר טוב למכבי? לא שיש לאן לעשות יותר טוב שאתה מנצח באירופה, אבל מאבקים כמו עם הפועל ירושלים, הפועל תל אביב בעונה... תראה, התשובה היא התוצאה. כל הליגות היותר קשות, כאילו שאתה אומר עליהן, מכבי תל אביב בנופת אירופה בארבע שנים האחרונות, שלוש פעמים. זאת אומרת שזה לא עושה כן, יותר טוב לזרק... כן, אבל דווקא לגמר הגיעו פנאתינייקוס וצ'סקה, שהן משחקות בליגות לא קשות, שהן עושים את זה קל. למה יש בעיה... למה ליגה רוסית? ארבע קבוצות ראשונות, ארבע קבוצות ראשונות. פה יש אין לך שתיים. אבל טאו ויטוריה עם ריאל מדריד, עם ברצלונה, עם אליקיאנטה, שם זה ראש בראש כל יום ראשון. הליגה האיטלקיות כולם הפילו אחת את השנייה, אתמול גם רומא ניצחה. הייתה שם בראש הטבלה בתקופה די ארוכה, אז הליגה הספרדית היא לא כך חזקה כמו שאתה מדבר. פיני, חייב לשאול אותך ככה לפני סיום, אפרופו דיברנו על פתרונות. למה סיום? לא הבנתי. אומרים לנו שצריך לסיים. מה התוכנית הבאה? לא ברור. מה, בוא נעשה את התוכנית הבאה, יניב רסקין מראיין את ארז אדלשטיין ופיני גרשון. זה כבר התוכנית הבאה. יש כדורגל היום? משהו? אין שום, מה יש? לא, פשוט אין משהו יותר טוב. נגמר לנו הלוויין, נגמר הלוויין. נגמר הסליל. תקרת שכר, תגיד, אני לא שמעתי את העמדה שלך בעניין הזה. יש דברים שאי אפשר ליישם אותם. אמרתי לך, יש דברים שאי אפשר ליישם. אי אפשר ליישם תקרת שכר. למה? אם יבואו ויגידו איקס כסף, זה השכר. בוא תבין, אתה רוצה לעשות תקרת שכר כדורסל? נגיד. בסדר, השחקן יעבוד פארט-טיים ג'וב במכבי, יעני משרה חלקית, ויעבוד משרה שנייה. באליט. למה? מי שחקן שיעי יקבל 100,000 דולר, אתה יודע, הוא לא צריך לעבוד עוד באליט. יש לי שחקן שיעי פה עובד בחברת חשמל. שחקן עשירי עובד. שחקן 12 שלך, אסף דותן. עובד בחברת חשמל. נו. אז מה? אז מה? אז הוא קורא מונים בחברת חשמל. אוקיי. מה קרה? אז תגיד לי, יכול לשאול אותך שאלה. אם הוא יעבוד באליט, פארקר יעבוד באליט, או יפרסם ניסן. בוא נגיד ככה, אוקיי. אז הוא יכול לקבל על הפרסום של ניסן מיליון דולר, מכבי תל אביב 100,000 דולר. זאת אומרת, יגלמו לו את זה במקום אחר. זה שטויות, אי אפשר ליישם את הדברים האלה. אי אפשר ליישם את הדברים. אתה יודע למה אנחנו חייבים לסיים? שאלת מה התוכנית הבאה וביררו לנו. אתה יודע מה זה? משחק מספר 5 משנת 92-3, גליל עליון נגד מכבי תל אביב. עכשיו אני חייב להגיד לך. בא לך לראות את המשחק הזה? אם אני אספיק, אני חייב להגיד לך. תקשיב רגע עכשיו. אני לא הייתי צריך לבוא לפה. אני כועס עליכם. אופה. מותר לי? כן. כל היום העצמאות, במקום שגם אני אהיה שמח, מה הראתם? מה הראינו? כל ההפסדים של מכבי. לא יצאים. מה? יום העצמאות, תראו משחקים גדולים. הנה, עכשיו הפועל. שוש. יש גם נבחרות. שוש. היו גם משחקים. שושית. תירגעי ומיד. אני מבין, וזה אחר כך הוא אומר, אני לא רואה. כן. ראית? אני לא רואה. אני באמת לא ראיתי. יאללה. פיני גרשון, תודה רבה שבאת. לא נשאר לך חג עצמאות שמח. חג עצמאות שמח. חג עצמאות. תודה רבה על ארץ. לא להסתכל במשחקים שמכבי מפסידים. מיד אחרינו, פיני גרשון מנצח את מכבי תל אביב וגוזל ממנה אליפות בעונה 92-93. להסתכל. תודה רבה לארץ, תודה רבה לעינת, לגיל, לכל הצוות. ניב רסקין, מאחל לכם חג עצמאות שמח. מחר ב-15:00 אנחנו עם חמישיות, לא לשכוח. ביי ביי.